שתצרב לחיים של הבחורים, הבחורים כל החיים שלהם יזכרו את הנסיעה הזאת, וזה יהיה בעזרת השם אבן דרך למהפכה ולחולל שינוי בכל מה שהם ידעו על עצמם עד עכשיו. אבל באמת שנצליח לחוות את זה לתוך הנשמה, גם נסיעות קודמות, לפעמים הרבה מכל מיני מפגשים שהיה לנו עם כל מיני סיטואציות, הרב חיים כץ הצליח לעשות את מה שחווינו נחווה עמוק עמוק, ואנחנו צריכים ממש ממש להגיע לכל בחור עמוק עמוק, להרבה מקומות שהוא בעצמו לא בטוח יודע עליהם. שימו לב, היה פה נס גלוי ברוך השם. הגן אמרו אין אישור, הביא אותי ללא עבור אותו כלום. אמרו לי לא עובר, לא עובר. כולם כוונת טובות, ניסים תפילות, ועדיין לא עובר, לא עובר. אמרתי, הצדיקים של מרוקו, אם אתם אמיתיים, תחו לנו את השאר. איך אמרתי, אתה יודע מה, אדוני? סע. Thank you.
כל אחד אומר את משהו פה בזכות הצדיק. מה הדבר הכי משהו, הדבר שהוא הכי ביקש אליו פה, ואנחנו כולנו נעלה על זה אמן חזק, אבל בצעקה טובה. שיבת כוח זו שיפתחו הלבבות! אמן! זה ברכה, וואי! כסף בשפע. אמן! כל הישועות לכולם. כל הישועות לכולם. מאיר בן דבורה לזרע של קיימה. אמן! מה זה? יונה לבנה! לא מאמין! יונה לבנה! לא! ישיבת כוח סוף הכי טוב, הכי טוב. הראשון שאנחנו עושים כשאנחנו מגיעים למרוקו, דבר שאנחנו מתלבשים, לבושים מקומיים, להתאמע בתוך החבר'ה, אבל בעיקר להבין שאנחנו נמצאים במקום חדש ומותר לנו לעשות דברים חדשים, הרגילים חדשים טובים, ונתחיל לעוף על עצמנו קדימה בקטע הטוב שלנו. בעזרת השם אנחנו מסתובבים כפתנים ונוכל להוציא את החבר'ה מאזור הנוחות שלהם, לעשות אתם כל מיני דברים שאנחנו לא יכולים לעשות אתם בדרך כלל ביום יום. ותראו את החבר'ה, פשוט הולכים ומתלבשים, יש לי תענוג, אני אמרתי שזה דבר שאני צריך לעשות. עבר אמנם יממה מאז שהגענו לפה ועד התחלנו, אבל זה תענוג. החבר'ה אומרים, שמע, עכשיו התחלנו להרגיש מרוקו, ועכשיו בעזרת השם התהליך מתחיל. התהליך של להבין את האחר, להתחבר לאנשים מחדש. דברים מדהימים, אני רואה תכלת שהבחורים עם הסביב לקופים, אני יכול להגיד כמה דברים. דבר ראשון, יש את הקטע הזה של להעיד לעשות דברים. הצלחתי להביא בחורים לעשות דבר שהם אף לא עשו, שיגשו לקור, שיכילו אותו, ושיגשו שהוא מחובר אליו. וחוץ מזה, כשהבחורים מסתובבים בינם ועצמם, ואנחנו דברים כל הזמן על נתינה, זה פותח לי, מה זה מקום חזק לדבר על למה לקופים אתם עוסקים לקנות ולתת, ואיפה חברים שלו בסיפור? הוא מתן לחברים שלו גם כן לקבל את ההחלטה הזאת שאתה מבינה הזאת.
אחד אנחנו נשאיר את כל אחד מאיתנו שהוא בעצם איש פלא. חיים איש פלא ונשמתו פלא גדול, חידוש כמו חיים לא היה מעולם, כי באמת זה כל אחד ואחד מאיתנו הוא ממש ככה. ככה נעבור את כולם ואז בסוף נעשה משהו לחבר את הכל, אוקיי? אז אנחנו מתחילים. חיים איש פלא ונשמתו פלא גדול, חידוש כמו חיים לא היה. חלק מהישיבה הזאת, חלק מהמרוקו הזה, אתם לאט לאט, כבן אדם היה בן 50-60, הוא לפעמים מסכים לראות דברים, וואי, איך לא חשבתי? אני עכשיו מתבייש בחשיבה שהיה לי בתור בחור, מתבייש ממש. מה אני? אבל זה, אני לא אכלתי, אין מצב שבתור בחור הייתי מבין את זה, אבל אם אני הולך עם אמונה, ויודע שאני באמת, הקושבוך הוא עשו, אני משהו מיוחד, הקושבוך הוא בחר ובדרך כזו, אז ככה אנחנו נחזיק מעמד. עוד פעם אחת בעיניים עצומות. אתה אמון עליה ב...
לחלום.